מסכת בבא מציעא דף ע"ג, אנחנו מתחילים מהמסיעת הישמעיה בדף ע"ב עמוד ב', שתי שורות מלמטה, תנו רבנן. אמרו לי חבילה במקום למקום. בן אדם שלוקח חבילה, קונה את זה במקום זול, ולוקח את זה במקום יקר. מצאו חברו ואמר לו, תנה לי, ואני אעלה לך גדר שמעלים לך באותו מקום. הכוונה היא כזאת, אמרו לו, תביא לי את זה עכשיו במקום הזול. אני אשתמש בחבילה הזאת עם מה שאני רוצה לעשות, ואז אני אשלם לך כמה זול במקום היקר. אומרת הגמרא אז ככה, ברשות מוכר מותר, אם זה ברשות מוכר, אם קיבל אלה מוכר אחרת זה מותר, למה? מכיוון זה לא נקרא מלווה, כי זה נקרא בעצם פיקדון. אומרת הגמרא ברשות לוקח יהיה אסור, למה? כי ברשות לוקח מעכשיו זה מלווה הוא לגבר, והוא צריך לתת לו עכשיו יותר, יותר מה שווה כאן, אז זה בעצם זה ריבית, זה ריבית הרבנן, אבל בכל אופן זה אסור מבחינת ריבית. אומרת הגמרא, מוליך פירות ממקום למקום, בן אדם שגם מוליך פירות ממקום למקום. מצאו חברו ואמר לו, תנה לי, נם לי, ואני אעלה לך פירות שיש לי באותו מקום. כוונה, תיתן לי את הפירות האלה, אני אוכל אותם. וכשתגיע למקום היקר, אני אתן לך פירות שם, אותו דבר. אם יש לו פירות באותו מקום מותר, ואם לאו אסור. אם יש לו פירות באותו מקום זה מותר, אבל אם יביא אסור, למה יזיה אסור? מכיוון שאם לא, אז עכשיו הוא צריך להביא לקנות פירות חדשים, אז הוא לקח את זה במקום הזול, ונותן לזה במקום היוקר. אז בעצם זה ריבית. והחמרים, חמרים זה אנשים שמסתכלים במקום למקום, אז עכשיו הם הולכים קונים במקום זול ומוכרים במקום יוקר. מעלים ממקום היקר כמקום הזול ואינם חוששים. מסביר אז רש"י, חמרים שמסתכלים בתבואה, מה הם עושים? הם הולכים לעשירים במקום היקר, לוקחים מהם כסף, והם קונים את הפירות במקום הזול, והם מביאים את זה לעשירים ומוכרים להם את זה במקום, במחיר של הזול ולא במחיר של היקר. אומרת הגמרא, בן אדם חושב, לא צריכים לחשוש, למה? הרי לכאורה אתה מוכר להם איזה מקום הזו, למה? הם נתנו לך את הכסף, הלכת וחזרת, אז כביכול את הרווח נתת להם? אומרת הגמרא, מה הייתה מדרפה? פעם מניחה לידי מגלו לטעם. מסביר הזה רש"י, שעל ידי הכסף שהם, הם נכירים שהם סוחרים ומכירים אותם בעלי הבתים של מקום הזול, ונותנים להם בהקפה והם מסתכרים בזה. תוספות אומר, בגלל היתר, הכוונה היא גם במקום הזול, יש מקום יקר ויש מקום יותר זול, אז הם מראים לו את המקום היותר זול לגמרי. רבא חברי דרביקה אמר ניחל דמוזלי גבאיו, הכוונה עלי בדרבא חברי דרבינה, ברגע שהוא מביא הרבה כסף, אז אנשים מוזילים יותר. אומרת הגמרא, מה בעיני, מה נפקא מינה בשתי התירוצים? אומרת הגמרא, היא כוונה, הוא תגרא חדתא, הכוונה מדובר כאן לגבי סוחר חדש. אז חושבו שעדיין לא ניכר עדיין, אז לפי מה דעה, מה שזה בגלו לטערה, אז גם כאן מגלים לו איפה קונים את היותר זול ואיך רבה הכל. אבל אם אדם מוזיל גבאיו, הוא עדיין לא מכירים אותו, לא מוזילים לו שום דבר עדיין. אומרת הגמרא בסורה אז לארבע ארבע בכפרה אז לשיטה שיטה. בסורה היו מוכרים את זה ארבע ארבע בזוז, ובכפרה היו שיטה שיטה בזוז. אומרת הגמרא, עכשיו רב בעצם היה גר בסורה איפה שמוכרים את זה ארבע ארבע בזוזה. אומרת הגמרא, יאיב רב זוזה לחמרה, נתן רב את הזוזים שלו לחמרים שיביאו את זה במקום הזון למקום היקר, וקבל עליה אונס דרוכה, וקיבל עליו את האונס של הדרך. דהיינו שאם זה מתקלקל בדרך או איזה אונס קרה, אז זה האחריות של רב ולא אחריות המוכר. אומרת הגמרא, ושקיל מיניו הוא חמישה, הוא לקח מהם חמישה ולא שישה. שואלת הגמרא, מנישקיל מן שיטה, למה הוא לא לוקח שישה? אומרת הגמרא, אדם חשוב שני, מכיוון שהוא אדם חשוב, זה שונה לגמרי, הוא צריך תמיד להראות שהוא לא מקבל יותר לגמרי. מסביר הזה רש"י ואומר, שמכיוון שהם מקבלים על זה אונסה דאוכה, הוא מקבל אונסה דאוכה, אז אין כאן ריבית, אז אפילו אם לא קיבל על אונסה דאוכה, בכל אופן החמרים מעלים להם במקום היוקר כמקום הזול, אז הוא תמיד יכול לקחת במקום השישה. אומר, לא, אנשים חשובים, אז שונים לגמרי, וצריכים להקפיד על הדברים כאלה, שלא ייקחו את המחיר היקר ביותר, כדי שלא יראה ריבית. אומרת הגמרא, באי מיני רב אשי מרב יוחנן, מה הוא לעשות בגרוטאות כן? עכשיו, כל השאלה שלנו זה, עד עכשיו דיברנו לגבי חיטים, אבל מה קורה לגבי גרוטאות? עכשיו, לגבי חיטים זה יכול לקרות שאני קונה ממך חיטים השנה, ועוד שנה, ועוד שנה, תמיד אני קונה ממך את אותו דבר, ולכן יכול להיות לי כמו שאנחנו אמרנו את מה שאמר רב פאפה דמגלו לתערב, מה שאמר רב חברי דרב איקה שניחו לדמוז לגביו. אבל מה הדין לגבי גרוטאות? גרוטאות, היום אני קונה אצלו, מחר אצל השני, מחר אצל השלישי, לא תמיד זה אותו בן אדם. האם יש את הגזרה הזאת או לא? אמר לה בקשר בשמעאל ברב יוסי לעשות כן בכלי פשתן ולא הניחו. רבי, הכוונה רבי לא נתן לרבי שמואל לעשות את זה בכלי פשתן. איקה דאמר, יש כאלה אומרים, ביקש רבי לעשות בגרוטאות כן, ולא הניחו רבי שמואל ברבי יוסי. שרבי שמואל ברבי יוסי לא נתן לו לעשות את זה. זאת אומרת, שכל מה שאנחנו גזרנו שמותר לעשות את זה דווקא לגבי פירות, דבר שמצוי, אבל דבר שלא מצוי, אז אנחנו לא גזרנו את הדבר הזה. אומרת הגמרא פרדיסה, הכוונה היא כזאת, אני עכשיו בא לקנות יין מהכרם. אז עכשיו אני מוכר את זה בדמים פחותים מה שנקרא, ואחר כך זה גודל ויוצא מזה היין, אז אני קונה את זה עכשיו בזול, ואחר כך אני מקבל את היין שהוא לגמרי, שהוא יקר יותר.
רב אסר ושמואל שרי, אלי בדי רב אסור ושמואל שרי. רב אסר כיוון דליק מי שווי התפי מתחזה כאגר נתן, מכיוון שברגע שזה יהיה יאי זה שווה יותר, אז זה כמו אגר נתן, לכן זה יהיה אסור. ושמואל שרי כיוון דעה ובתיוע לא מחזה כאגר נתן. אלי בדי שמואל זה אומר, שמע, מכיוון שיכול להתקלקל והקלקול הולך עליו מוכר, אז לכן זה לא כאגר נקה, כי יש לו כאן אפשרות כן להפסיד. דבר אף חולק עליו מכיוון שלא רגיל להתקלקל בדרך כלל היין. אומרת הגמרא, אמר לרב שימי בר חייא ומודי רב, בתורי דנפיש פסדיו, הכוונה היא כזאת, אליבא דשיטת רש"י מדובר כאן שהלוקח מעביר את השברים שלו בשדה, וזה נפיש פסדיו, הכוונה היא שזה מתקלקל, שהם מקבלים כל מיני מכות מהענפים והכל, ואז מכיוון שיש פסדיו, אז במקרה כזה הוא אומר שזה מותר לו לקנות את זה יותר בזול. תוספות מביא בשם רבנותם, שהכוונה שהוא מוכר עגלים קטנים ולדות שילדו בשנה הבאה, ושם יש הרבה יותר הפסד של הפלות. אומרת הגמרא, אמר לו שמואל, לאן הוא דשימשה שיבשה? שימשה שיבשה, זה הכוונה היא, זה כל מיני בעלי בתים. אז עכשיו ככה, אני אריס, ועכשיו אני בא לבעל הבית, ואני רוצה, ואני צריך לשים את החיטים, חיטים זה החשבוני. אני בא לבעל הבית, אומר לו, תשמע, אין לי כסף לחיטים. תשלם לי גם כן על חיטים לזרע, ואז אני את אותם חיטים שאני זרעתי, כקילו שתיים, את זה אני אשלם לך מהתבואה החדשה, חוץ מהריסות שלי והכל. אומרת הגמרא, אז הגמרא אומרת, אמר לו שמואל, לאנו דשף ששיפ שלה, לאלה שלקחו את החיטים מהבעל הבית, הפוכו בערה, אומר לבעל הבית, תהפכו ביחד בקרקע, כי איך דקני לחיגוף הדערה, שגוף הקרקע יהיה גם בידיים שלכם, לא רק בידיים של האריס, אף פעם שזה באמת שייך לבעל הבית, אבל כרגע זה בידיים של האריס בשביל העבודה שלו, אז הוא אמר לו, תהפוך את הקרקע, והיא לא, אבל לכם כהלוואה, ואם לא, זה כמו הלוואה, כי הם משלמים את זה לגמרי, ואסור, יהיה אסור לכם לקחת את הכסף מהחיטים החדשים, שיכול להיות זה יותר יקר. אמרת, הוא אמר לו, אבל להנו דמינטרי בגי, הכוונה היא, מינטרי בגי זה הכוונה, אנשים שהם שומרים על התבועה עד הקצירה. אז עכשיו, מה היו רגילים לעשות את הדבר הזה? אז הם היו, איך קוראים לזה? הם היו עד הקציר. עכשיו, בקציר לא משלמים להם, אלא הבעל הבית מחכה עד שהוא יגרמו עם הגור, זאת אומרת, ישים את כל הערימות של החיטים, ורק אז הוא משלם להם. אומרת הגמרא, נתן להם קצת יותר גם כן. אמר לו, רב אלינו דמינטרי בגי, פוקו, הפכו בבידרי. הכוונה היא, נכון שגם כבר קצרו, אתם לא צריכים לשמור, אבל תמשיכו לעבוד קצת, ככה לעזור להם עד שזה יגיע לגורן המתאים שלו. למה? כי איך ידלו תשתלם שכירות ידחו עד האיש שאתה עד שכירות. אני משתלם את הלב בסוף, הרי שכירות משתלמת רק בסוף. ולכן, אם ברגע שקצרו ואתם גמרתם לעבוד, אז עכשיו אתה מחכה עוד איזה יום יומיים עד שגמרו את העבודה, על היום יומיים הוא מוסיף לך עוד קצת יותר, וזה כבר יהיה ריבית, לכן תעבוד שזה יהיה בשביל העבודה הזאת. אומרת הגמרא, והוא שאתה עוזלי דקמוז לגבייך, ואז הם מוזילים כמו שהם הזילו לגלכם. אמרו לרבנה לרב, כאכיל מה ריבית? אמרו לרבנה לרב, אתה אוכל ריבית. אומרת הגמרא, דקולה על משק לארבע מסלקי להריסה וניסן. הרי כולם, הרי מה זה? אני נותן את הארי שיעבוד בשדה שלי. אז עכשיו, מגיע ניסן, הוא קוצר את הכל, מחלקים את זה, אני לוקח ארבע, וכל השאר לוקחים את כל השאר. עכשיו, מה נטר לו עד אייר? אתה אומר להם שיחכו עד אייר, ושקי לו שוטה, ואתה לוקח שש. אם כן, למה אתה לוקח יותר? זה מסוג של ריבית? אמר להם, אתם כעבדית שלא כדין, אתם עושים לא בסדר, למה? ארעה להריס משתעבד. הכוונה, הקרקע משועבד להריס כל עוד שיכול לגדל את הפירות. אומרת הגמרא, אי אתו מסלקית לו בניסן, מפסידת לו בכמה? אומרת הגמרא, אתם מסלקים אותו בניסן, אז בעצם הפרי לא גדל מספיק גדול. אז אתם הפסדתם קצת, אז מגיע לכם רק ארבע. אומר, אנא נתרנם לעד אייר, אני משאיר את זה עד אייר, ואז זה כבר גודל טוב, אם כן, מרווחנה לו בכמה, אני מרוויח להם, בכמה וכמה בדבר הזה. אומרת הגמרא, רב מורי ברוכן, משכין לאונוכי ביתה. הלך רב מורי ברוכן, והלווה כסף לגוי, ולקח את הבית שלו בתור משכון, וגר בבית שלו, כמו שצריך. הדר זבנה לרב, אותו גוי עוד לא שילם לרב מורי ברחל, רב מורי ברחל, כמו שאנחנו אומרים, זה הבת של שמואל. אז אנחנו לא יודעים, תראה, זה הבן של הבת של שמואל. אז רב מורי ברחל גר בבית של הגוי, ובינתיים הגוי, לפני שהוא פרה לו את זה, הלך ומחר את הקרקע. הדר זבנה לרב, מחר את הקרקע לרב. מה עשה רב מורי ברחל? נתר תריס רכשתה, שקיל אגר ביתה. ואמתי לו לרב, חיכה 12 חודש, ושנה ראשונה לא שילם, שנה שנייה בא, הביא כסף לרב, כסף כזאת הבית שייך לרב, בא לשלם לו את זה. אומרת, אמתינו לרב, הביא את זה לרב. אמר לה, היידה לא אמתי לומר, אגר ביתה עדיין, על מה שלא נתתי לך בשנה הראשונה,
אומרת, אני סתם משכנתה שאתה, איבה אינוכי לסלקי, לא מצא מסלק לי. השתלי שכל מהרה גרבית, זאת אומרת, סתם משכנתה כמה זה שנה. אם הנוכי שנה שעבר רצה לסלק אותי, לא יכול לסלק אותי, ולכן, אם זה בידיים של הנוכי, אני יכול לאכול. גם כאן אני יכול לאכול. אמר לי, אבל אם כן, עכשיו בשנה השנייה כבר הוא יכול לסלק אותי, לכן אני בא לשם לך את הזכירות. אמר לי, אומר לו, רב, האי אבי ידע נדע במשכן לי, למה, אם הייתי יודע זה משכן לך, לא אבי זבין אלה, לא הייתי קונה את זה, אשתה כי דיניהם מבדין אלה. עכשיו אני אעשה כמו הדין שלהם, כל אימת דלו מסלקה בזוזה, לא שקיל אגר ביתה, כבר כל עוד שהוא לא גמר לשלם לך את החוב, אני לא לוקח שכירות. אנא נמי לא שקיל אימך אגר ביתה, אדם סקלה בזוזה, אני לא אקח ממך גם שכירות, עד שהיא מסלק את זה, את זה בזוזה. רשי אומר שהוא רצה לגרום לגוי לשלם בחזרה את החוב. אומרת הגמרא, אמר לרבא מברניש לרב אשי, חזי מר דרבנן דקאח לי ריביתם. הכוונה, תראה, תלמידי החכמים לוקחים ריבית, למה? דייה וזוזה החמרתה בתשרי, ומבחרה לבטבת. הכוונה, בתשרי הם משלמים כסף, ומתי נגמר כל העבודה? נגמר, נגיד, בסוף תשרי, אבל חשבן, טבת, ככה שהכבר היה, היא כבר מוכן והכל טוב, והם מוכרים, קונים את זה בטבת. אמר לאינו נע, מאחר וכי, והחלה לא קיה, והכוונה, הם על מה משלמים? משלמים יין על חומץ, על יין. אבל אומרת הגמרא, דחמרה חמרה דחלה, דחלה חלה. היין תמיד יין, והחלה, החומץ תמיד חולה. הכוונה היא, גם החומץ מההתחלה שהיין כבר נהיה חומץ, כבר היין לא כך טעים כמו יין טוב. אומרת הגמרא, האישה אתה עוד כמבחרת, ולכן הם מחכים עד טבת. אז שמה, מה שנהיה יין, ממשיך להיות יין, מה שנהיה חומץ, ממשיך להיות חומץ. זאת אומרת, מה שהיה חומץ כבר, היה חומץ כבר מההתחלה. אומרת הגמרא, רבי הנה אבי יאיב זוזה לבני אקרא דשנבטה. הלך נותן כסף לבני אקרא דשנבטה, הכוונה זה שם מקום. אומרת הגמרא, ושפחי לתפי קופיתה. מה הם עשו? הם נתנו לו עוד קצת יותר, זאת אומרת, נתנו לו עוד חבית אחד של יין במקרה כזה, בסדר? אז עכשיו הם, זאת אומרת, הם נתנו לו לפני הבציר, והם נתנו לו עוד חבית של יין, זאת אומרת, הוא צריך לקבל 10 חביות, נתנו לו 11 חביות. אומר, אתה כמד רבה שהיא אמר להם, מי שבא לפני רבה שהיא אומרים אותה לקחת את התוספת של החבית הזאת? אומרת הגמרא, אמר לאין, אכול יהודה כמח לגבח, הם לא לקחו את זה בחשבון, סתם, מחלו לך, רצו לך את התוספת יותר. אמר לה, והארה, להבדידוי, הקרקע לא שייכת להם, הכוונה היא, אם כל בן אדם צריך כל שנה לשלם סוג של משכנתה כזאת, היא לא משכנתה, איך קוראים לזה, צריך לשלם מס למלך, ומי שלא משלם את המס, אז המלך מזכיר את זה למישהו אחר שמשלם את המס. אומרת הגמרא, אמר לה, ארה לבדידיו, אמר לה, אמר לו, ארה לטקסה משעבדה, טקסה כוונה למס, משעובד. ומלכה אמר, מן דייף טקסה, לכו לארה, מי שנותן טקסה יכול לאכול את הקרקע. אז אין בעיה, זה קרקע שלהם. אמר לרב פאפה לרבה, אומר רב פאפה לרבה, חזי מר, אני רבנה דייה וזוזה, הקרקע דייניש ומשעבדה תפי, הכוונה היא כזאת. הם באים, מטמטם בדרך חכמים, באים לשוק, ורואים אנשים שלא הצליחו לשלם את המיסים על הקרקע. אז המלך מה היה עושה? היה מי שרוצה, שישלם, וגם ייקח את האנשים האלה שיעבדו בשבילו גם כן. אז בעצם אני משלם, משתמש בקרקע בשנה הזאת, וגם יכול להשתמש באנשים האלה. אומר חזו ברנו רבנן דייה, וזו הקרקע דייני שמשעבד את פי, ומשתעבדים באנשים האלה יותר מדי. אמר לי, השת איקו שחיבה, לא אמרי לכו המילתי, גם אם אני הייתי מת, לא הייתי אומר את הדבר הזה. דיינו, אחי אמר שאת מוארקה דייני בתפסד מלכה מנח. הכוונה, העתיד שלהם נמצא בתופס של המלך מנח. ומלכה אמר, מן דלא יאיב קרגה להשתעבד למן די יאיב קרגה. מי שלא נותן קרגה את המכס, ישתעבד למי שנותן את הקרקע. ולכן הם צריכים להשתעבד. אומרת הגמרא, רב סעורם אחווה דרבה הווה, הוא היה אח של רבה, תקיף אינשה דלא מאיר, ומאיל אלה בגרוהקה דרבה. ראה כל מיני אנשים ככה, מה שנקרא מהשבב, ראה לו מתנהגים בצורה הזווה, לקח אותם ונתן להם לסחוב את רב ואת העגלה של רב קיצר, שעיבד אותם קצת, שהתחילו להתנהג כמו שצריך. אמר לרב, שפירקה עבדת, אומר לרב, טוב עשית על ידי, תנינה, ראית שאינו נוהג כשורה, מיני שאתה רשאי להשתעבד בו. אם ראית בן אדם שלא נוהג כשורה, מאיפה אתה יודע שאתה יכול להשתעבד בו, תמוד לומר לעולם בהם תעבודו ובאחיכם. דבר ראשון, לעולם בהם תעבודו גם אם הם אחיכם. יכול אפילו נוהג כשורה? מה אם הוא נוהג כשורה, גם אתה יכול להשתעבד בו? תמוד לומר, באחיכם בני ישראל, איש באחים, לא תרדה בו בפרר. והכוונה היא, אם בן אדם, באחיכם בני ישראל, איש כאחים, הכוונה, מתנהג כמו אחיך, אל תרדה בו בפרר. אמר רב חמה, הימן דייה, זוזי לחברי. למי זמן לחמרה, ופשע ולא זבין לי. הכוונה, אני אומרתי לך, תשמע, לך תקנה לי את היין במקום הזה.
הלכת למקום הזול ופשטת, לא קנית יין, אתה הגעת כבר בינתיים עלה המחיר. אומרת הגמרא, פשע בלא זבין, עליו לא קנה לי, משלם לכדי כאזיל הפרוותא דלושפט. הכוונה היא, אתה משלם לו את זה כמו שהוא קונה במקום הזול. אמר המאמרה, אמרית לשמעת כמד הרב זביד מן הארדוי, אמרתי את המאמרה הזאת לפני הרב זביד מן הארדוי, אמר קיקה אמר רב חיסדה, מה שרב חיסדה אמר, זה קיקה אמר רב חמה, אני מילה ביין סתם, אבל ביין זה לא. זאת אומרת, אם היית אמרת לך תקנה יין סתם, אז אתה חייב לקנות במקום, לשלם לי, להביא לי יין במקום, כמו במקום הזול. אבל אם היית אמרת יין זה, אתה לא צריך לשלם. אומר, למה? מי אמר דמזה בני לני עלה? מי אמר שהם קוראו לך את זה? אומר, את הגמר רבשי אמר, אפילו יין סתם למי לא, והייתה מסמכת, היא מסמכת, לא קניה. אומר רבשי, לא, גם אם הוא אמר יין סתם, והוא לא בסדר שהוא לא קנה את זה, אבל זה הסמכת, והסמכת לא קונה. וכמו שאנחנו אמרנו, גם הוא הבטיח לו, אם הוא לא קונה, אני אפעל לך משלי, זה רק הסמכת, מכיוון שהוא לא עשה קניין בידיים שלו. אומרת הגמרא, ולרבשי מה ישנה מיד אתנן, לי בדרבשי שהספחת לו הקניה, מה זה שונה מיד אתנן, אם עוביר ולא עביד, השלם במיטבה. הכוונה היא כזאת. אני בא להיות, לעבוד בשדה שלך, אני אעבוד בשדה, ואני אשלם לך חלק מהאחידים, וחלק אני לוקח לעצמי. אני מגיע לשדה שלך, ואותו שנה החלטתי לא לעבוד. אתה בא אליה ואומר, כתוב בחוזה, שאם עוביר ולא עביד, השלם במיטבה. גם תשלם במיטבה, אז אם כן אתה רואה לי מכאן, איזה אסמכת ואסמכת לו כאן, אני אומר אותו כמה, מה הבעיה? אתה בידו, החלב בידו, הכוונה היא, כאן בידיים שלך לעבוד, אבל אם יכול להיות שלא יכולת למכור את זה בכלל, אז זה לא בידיים שלך לגמרי, יכול להיות שלא יכולת למצוא מישהו שימכור לך את זה. אמר את הגמרא, אמר רב, בוא נראה עוד כמה שורות בדף ע"ד עמוד א'. אמר רב, הני בית לתא דאבי זוזי לחד למזבן לאומידה. שלושה אנשים שנתנו כסף לבן אדם אחד לקנות להם משהו, וזבן לאחד מנה וזבן לכולה. אם הוא קנה לאחד מהם, הוא קנה את זה לכולם, זה לא רק לאחד מהם. אומרת הגמרא, אבל זה בתנאי. ולא אמר, אני נדלו צד וחתים וחתים איניש לחודה, אבל צר וחתים איניש לחודה, למען דה זבן זבן, למען דה לא זבן לא זבן. זאת אומרת, מתי אנחנו אומרים שכל הכסף ביחד, אבל שכל הכסף נפרד, למי שהוא קנה הוא קנה, למי שהוא לא קנה, לא קנה. אומרת הגמרא, אמר רב פאפה, משמי דרבה, הסיתומתא קניא. הוא בא להגיד לנו במקרה כזה, הסיתומתא, הכוונה היא, בעל הבית מוכר יין לחנווני. עכשיו, החנווני לא לוקח, הבעל החנווני לא לוקח את כל היינות, אלא הוא מגיע לבעל הבית, לוקח חבית אחד, וכן זה הדרך. מסביר אז רש"י ואומר, ובמקרה כזה, יש חותם שמניחים את זה באוצר הבעלים, ומוליכים אותם אחד אחד למכור לחנויות. עכשיו אומרת הגמרא, היי סיתומתא קניא, זה קונה לגמרי, שואל דוגמה, למה הלכת על איזה עניין? רב חביבה אמר, לא מקנה ממש, רב חביבה אמר, לא, קנה לגמרי. אומרת הגמרא, ורבנו אמר לי, קיבול עליה מי שפרה, הכוונה, מכיוון שרק שילמתי ולא הגבעתי, אז מי שפרה מקבלים. והלכת לקיבול עליה מי שפרה, ובאתר דניגו למקנה ממש קנו. הכוונה היא כזאת, זה לקיבול עליה מי שפרה, אבל במקום שנוהגים לקנות ממש, גם את זה קנו. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן, בואו נראה את ההלכה. אוקיי, במקח וממכר, המוכר מקנה את סחורתו והקונה משלם את תמורתה. למי שהמוכר מעוניין לקבל והקונה את התשלום תמורת הסחורה קודם שהוא מספק לו את הסחורה, הוא מוכן להוזיל את המחיר הסחורה בכדי שהקונה יסכים לשלם את תמורתה, אף שאינו מקבל עתה, ויש לדעת שפעמים הדבר קורה באיסור ריבית דלעלה. זאת אומרת, יש לפעמים דבר שאסור לעשות מחמת ריבית. ונסביר. המוכר סחורה על מנת לספק לאחר זמן, ובדי שהקונה יסכים להקדים לשלם לו עבור הסחורה שקיבל רק לאחר זמן, מוזיל עוד במחיר הסחורה. אסור לקונה להקדים לשלם את הסחורה במחיר זול, משום איסור ריבית. הכוונה היא כזאת. אני אומר לך, תשמע, אני נותן לך את זה עוד חודש. אבל אם אתה תשלם לי את זה מעכשיו, 10 שקל פחות זה אסור משום ריבית. הטעם לכך, שהמוכר מקבל תשלום עבור הסחורה, חייב הוא לספק סחורה תמורת המעות שקיבל. כאשר המוכר אינו מספק את הסחורה בעת התשלום אלא לאחר זמן, הרי הוא כמי שלווה מעות מהקונה על מנת לפרוע בזמן מאוחר יותר, ואת תמורת כן מוזילה לוקח שהוא כאן מלווה את מחיר הסחורה, או שהוא מספק כמו גדולה יותר של סחורה, ונמצא שהקונה מקבל סחורה על המעות ששלם להם שם מלווה. הכוונה היא, אני בעצם מה אני עושה? אני לוקח כסף עכשיו, ואני נותן לך את זה עוד חודש, בכמות יותר גדולה או יותר בזול, ובעצם זה ריבית, אני מחזיר לך יותר. אכן באופנים מסוימים מותר למוכר להוזיל במחיר הסחורה תמורת תשלום מוקדם, כפי שיתבהר להלן, ואת כל זה נראה בעזרת השם בשיעור הבא. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.